יהודית, שלום. עליזה. מה שלומך? סיימת את הניקיונות של פסח כבר? כמעט הכל, כבר אין לי כוחות כבר. איך הכל? מה, ניקית הכל? ניקית בחור של המנעול ניקית? בסלט של האות, איפה הקפיצה אבק ניקית? בפאנלים מתחת הכל? מתחת לפאנלים ומאחורי הקירות, והילדים שלי כבר שבוע מתקלחים עם חלקים של מקרר באמבטיה. גם אתם מסרים את החלקים של המקרר באמבטיה? בטח, בעלי גם אוהב את זה, כי יש את המעמד של הביצים. אז נוח לו. לא יכול להיות שסיימת בטח מחפפת. אני כשאני מנקה יסודי. אני מוציאה את כל התריסים אחד, מנקה סלב. אני כבר בסלב 9. מנקה הכל ומחזירה למקום. אני לוקחת את כל המפגשות של השיניים. אני מוציאה את כל השערות, ככה סעגה, פולע אותם, שוטפת אותם באקונומיקה ומחזירה עם דבק לתוך המברשת. אחר כך את הבקבוק, אחרי שנגמר האקונומיקה, אני לוקחת אותו ומנקה אותו באקונומיקה. זה, את יודעת שאני עושה ספונג'ה בתקרה? איך אתה עושה ספונג'ה בתקרה? יפה שאלת. אני קוראת לכל הילדים שלי, אני קוראת לעלי, לסימון, למחלוף, לבדו. מחלוף לא תמיד מגיע, אבל אני קוראת לו. איך שהם באים להרים אותי על הכתפיים שלהם, אני עושה עמידת ראש ואני מנקה את התקרה יסודי, עד שנתפס לי עצר. עכשיו אני מנקה את הבפנים של המצוף של ניאגרה, מבפנים. לא, מפגר, איזה שירותים עושים בסוף. למה? בעלך נכנס עושה קקי? יש לו חמץ בקקי, אז את צריכה לנקות הכל מההתחלה. לא, בעלי לא נכנס לשירותים בכלל, הוא יודע שפסח הוא עושה בקערה. יופי, תהיו ליבראים. מה עם השכנה שלך דקל מזרוע בגברת מנדלאי? מה איתה? לא ראיתי אותה מנקה לפסח הזה? הם לא מנקים לפסח, הם טסים כל המשפחה בחג ליוגו דיסני. האשכנזים האלה, אני אומרת לך, את כל הכיף של החג הם מפספסים. לא יודעים ליהנות.